התמונה שאנחנו רואים כאן נוצרה באמצעות בינה מלאכותית, מה שנקרא באנגלית AI, מה שנקרא ביידיש, איי. ביידיש זה קיצלח אינטליגנט. זו תמונה שהיא תוצר של כמה תמונות שלי בצעירותי והאחיין הצעיר ביותר שלי. אז השאלה עדיין רלוונטית כמובן. von wann ist mein Jiddisch? הבנתי כבר לבד, פשטצח, מאמפתיה. אז בואו נראה תמונה אמיתית שלי מהילדות. דוזת מניח, מזיניק, von vier Kinder, חוב zwei ältere Brüder, Zwilling und mit einer Schwester. אז רואים אותי הבן זקוני מבין 4 אחים, 2 אחים גדולים תאומים, אחות, אבא, אמא, אגב אמא כאן בקהל, שואה ראשונה, חיות כפיים. שתיו. כן. אז יידיש זה תהליך שאני התחלתי ללמוד באפריל 2022. התחלתי עם אפליקציה בשם דואלינגו, על הפלאפון, אפליקציה ללימודי שפות. אחרי כ3 חודשים התחלתי לדבר ברמה בסיסית, ובאחת השיחות שלי עם דודה שלי, אמרה, לך לבן שלום עליכם, שמעתי דברים טובים, נרשמתי 2 קורסים במקביל כי היה לי בסיס, ואחרי שנה המשכתי לבד. חוש שברולב, ich halt, ich spiel, ich mein, ich viel. אז ich bin ein Maseldicker und ein Glücklicher, אז ich habe gefunden die jiddische Sprache. אני מרגיש שאני בר מזל ואושר שגיליתי את היידיש, ממש התאהבתי בשפה. בכלל, die zwei Strichen, מה זה באנגלית, קוראים זה הזרע מקובדייקר אות unserer jiddischer Kultur. בכלל השתי תכונות האלה, מזל ואושר יש להם מקום של כבוד בתרבות היידיש. התלות, הצניעות הזו שאני מאושר, כי אני מזל, לא להתרברב יותר מדי. יש שיר שלם שמוקדש לשניים האלה, הביסה ומרזן, הביסה וגליק. אני רוצה שגם אותו אנחנו נשאיר בבקשה. Gonna be so much,